שלום חברים יקרים, כאן איתכם יוסף ואנחנו בשיעור נוסף, והפעם אנחנו ניגע בקומקום החשמלי ובדוד החשמל שנמצא בבית. בעצם אנחנו נראה כיצד הקומקום משמש לנו כהבנה לעקרונות החשמל המורכבים ביותר. בעצם כיצד עובד הקומקום החשמלי? אז בעצם זה מעבדה חיה שתדגים לנו 3 עקרונות קריטיים. א', זה ההתנגדות החשמלית, העברת החום ובטיחות אוטומטית. אנחנו נוכל לראות פה בסימולציה את תהליך הרתיחה והניתוק. נפעיל את הקומקום, שימו לב שפה מתחילים לעלות עדים, זאת אומרת מתחיל להיות חימום של המים. המנגנון הדו מתכת מצד שמאל מגע פתוח, זאת אומרת שהחשמל התנתק והמים רתחו. יפה, זאת אומרת שמנגנון הבטיחות פעל ולא המשיך תזרימת המים ללא הפסקה. בעצם מה יש לנו פה? יש לנו את גוף החימום של הקומקום, שהוא בעצם עובד על חוק ג'ול. מה זה בעצם חוק ג'ול? חוק ג'ול אומר כאשר יש התנגדות גבוהה של המוליך, כגון במקרה הזה יש לנו את הגוף חימום שהוא בעצם מתנגד למעבר של האלקטרונים בתוכו. בדרך כלל מייצרים אותו מניכרום, שזה תערובת של סקסוגת של ניקל וכרום ביחד, והניקל כרום הזה עטוף בבידוד קרמי, בידוד שהוא מונע מציאות של חלילה חשמול וכיוצא בזה, והוא נמצא בתוך צינור של מתכת. כאשר הזרם עובר דרך גוף החימום, אז ההתנגדות גורמת למתח לגדול ולאלקטרונים יש קושי לעבור, דהיינו לזרם, וזה בעצם הופך להיות חום. החום הוא נוצר כתוצאה מהתנגשות האלקטרונים באטומי החומר, כמו שלמדנו בשיעורים המקדימים יותר. וזה בעצם מה שמחמם לנו את המים. כיוון שגוף החימום הוא טבול ישירות בתוך המים, לכן כמעט 100% מהאנרגיה הופכת לחום בתוך הנוזל. זאת אומרת, יש לנו בדרך כלל הפסדי חום. אבל כאשר אנחנו בעצם מנצלים כאן את 100% של האנרגיה, בפרט שגוף החימום עצמו הוא כבר טבול בתוך המים, אז זה נקרא בעצם נגד טהור. זאת אומרת שזה נגד שהוא מתנגד לזרם, אבל והוא יוצר חום, והבזבוזי החום שלו הם אפסיים. כיצד הקומקום יודע מתי לכבות את עצמו? אז יש לנו דבר שנקרא דו מתכת. זהו פס שמורכב משתי מתכות שונות, אשר צמודות זו לזו, ולכל אחת קצב התפשטות שונה בחום. כאשר ידי המים הרותחים מגיעים כבר ל-100 מעלות צלזיוס, הם פוגעים בפס, הפס מתעקם, ומנתק פיזית את המגע החשמלי. זו בעצם הגנה מכנית, טרמית, שלא זקוקה למחשב כדי לעבוד. ההספק הסטנדרטי של קומקום הוא בדרך כלל ל-2200 ואט. צריכת זרם ל-2200 ואט היא 9.5 אמפר, לפי מתח של 230 וולט. טמפרטורת הניתוק תהיה ב-100 מעלות צלזיוס. כן, כאן יש את אזהרת תחזוקה, אויב האבנית. כמובן שזה מונע מהחום לעבור למים ביעילות ככל שהאבנית הולכת וסובבת סביב גוף החימום. למה? כיוון שאז גוף החימום עובד קשה יותר ועלול להישרף. כמובן שגם זמן ההרתחה יתארך משמעותית וחשבון החשמל יעלה. כעת כבר אנחנו עוברים לדוד החשמל, הלב החם של הבית. בעצם דוד החשמל הוא מערכת אגירה של מים וחימום, מורכבת בהרבה יותר מהקומקום שלמדנו עליו עכשיו. בעוד שהקומקום נועד לחימום מהיר של כמות קטנה של מים, הדוד צריך גם לחמם וגם לשמור על טמפרטורה גבוהה של עשרות ליטרים לאורך זמן ארוך. גם החימום הוא כמובן יוצר לחצים גבוהים בתוך המכל, וכאן אנחנו צריכים לשמור על בטיחות המשתמש. אנחנו נוכל לראות בעצם כאן מצד ימין יש לנו צורת הדוד, יש לו כניסה של מים קרים שממלאים את הדוד, וכאן יש לנו צינור בעצם שהוא נמצא לאורך כל הדוד על למעלה. כאן נצטברים המים החמים למעלה, שזה הטבע של הסגולי של המים החמים לעלות למעלה, וכאשר אנחנו צורכים מים במקלחת, בעצם המים נכנסים דרך הצינור הזה ויוצאים החוצה למקלחת. מצב סטטי, כעת
המכל נמצא במצב של טמפרטורה של 25 מעלות, לפעמים אפילו פחות. וגוף החימום כבוי. אנחנו עכשיו רוצים לבדוק אם התרמוסטט הוא תקין, דהיינו כאשר הדוד יגיע למעלות חום שהיו רצויים, כגון 70 מעלות חום, אז בעצם התרמוסטט ינתק את החשמל. אנחנו נדליק את הדוד, נוכל לראות כמין הדמיה, כן? אנחנו יכולים לכבות. הנה התרמוסטט ניתק את המעגל, במקום שאנחנו נתק אותו דרך המפסק, זה מעיד שהתרמוסטט הוא בעצם תקין. מהם רכיבי הדוד? בואו נראה על מבט מבפנים. הפלנג' בעצם הוא העוגן, זה בעצם הבסיס התחתון של הדוד. על הפלנג' מותקנים גוף החימום, תרמוסטט והנודת המגנזיום. הפלנג' מחובר בברגים למכל וניתן לפרק אותו לצורך תחזוקה. הנודת המגנזיום בעצם היא הקורבן של הדוד. זה מוט מתכת שמתכלה במקום דופנות המכל, שהתכלו אז הוא הולך ומתכלה, וזה מונע קורוזיה חלודה ושומר על חיי המכל לאורך שנים. תרמוסטט הוא המוח של המערכת, הוא מודד את טמפרטורת המים, מנתק את הזרם ברגע שמגיעים לטמפרטורה שנקבעה, בדרך כלל 65 עד 70 מעלות. יש לנו את מאיץ החום, שזה שרוול פלסטיק שמקיף את גוף החימום. הוא גורם למים החמים לעלות מיד לראש הדוד, במקום לחמם את המים שנמצאים בתוך המכל, המים הקרים שנמצאים סביבות המאיץ החום. הספק ממוצע הוא בסביבות 2500 ואט, מה שצורך הדוד, שזה 11 אמפר, זרם עבודה כמובן על 230 וולט, חוט תקני 2.5 מילימטר, תחזוקה, אויב האבנית, גם פה אנחנו יכולים למצוא את האבנית, כמו בקומקום, שמצטברת על גוף החימום, ואז היא הופכת להיות כמבודד טרמי מן המים, גורמת להאריך את זמן החימום ושריפת גוף החימום. דבר חשוב מאוד, רכיב קריטי, שמונע פיצוץ של המכל, במקרה שיש לחץ יתר עקב רתיחה לא מבוקרת, אז מתקינים שסתום ביטחון, שסתום על חוזר, והשסתום הזה בעצם בעת לחץ גבוה הוא מטפטף מים, הוא פורק לחץ, וככה הוא מונע בעצם את הפיצוץ של המכל. עד כאן הייתי איתכם, יוסף.